שלום לזוהר אביב, שלום, סופרת ילדים ילד. ונוער. הייתה כמה דקות לפני שנכנסנו לאולפן, ככה סיפרת לי. מתקשרים אליי ילדים עם קולות ורוצים שאני אספר את הסיפור שלהם. איזה סיטואציה זאת שמתקשר אלייך ילד עם קולות? מה, מה את עושה? מה את אומרת לו? איך, לא? איך זה קורה? קודם כל, אני לא נבלת כבר, כי אני יודעת, אני מכירה. Uh, התחלתי uh, לכתוב סדרה שנקראת יד הפלא, שזה בעצם בכל ספר יש מקרה אחר של ילד שעוזר לילד אחר שיש לו איזשהו קושי. אוטיזם, uh, סוכרת נעורים, דברים כאלה. ובאמת בשבוע האחרון פנתה אל הילדה שאמרה לי, זוהר, אני שומעת קולות. וזה היה רגע שידעתי שממנו הכי פחדתי, כי... אני כותבת על כל קושי שאומרים לי, באמת, כשיש הרבה ילדים עם הפרעות קשה וריכוז, אוקיי, כותבת על זה. אבל קולות? זה, זה כל כך מסובך וכל כך מורכב, כל הנושא הזה. לרגע באמת עמדתי ככה ולא לא ידעתי מה להגיד לה. אבל היות ואני מתנדבת באנוש, ושומעת הרבה על מקרים כאלה... ויש לך קרוב משפחה. ויש לי את הקרוב משפחה הזה, שהוא לא משתף אותי, דרך אגב. הקרוב משפחה הזה, זה מישהו שגדלתי איתו ואהבתי אותו, היה האור שלי, אני הייתי האור שלו, אבל בשש שנים האחרונות אנחנו לא מדברים בכלל, כי הוא התרחק והתנתק וניתק מגע עם כל הקרובים ועם כל הסובבים. וההרגשה של התסכול מזה שאני לא יכולה לגשת אליו, ההרגשה של האשמה שאולי יכולתי לעשות משהו ולא עשיתי, אולי עשיתי משהו לא נכון. ההרגשה של הקעש, של הבלבול, זה בור שחור בלי תחתית, שגם אמונה לא ממלאה את זה, זה לא כמו במוות, שאתה יכול להאמין שאולי הוא חי והוא מסתכל עליך והוא נורא שמח. פה אתה רואה, אתה רואה אותו מרחוק, אתה מתקרב ובורח, ואתה רואה שהוא לא שמח. אבל זו הנשמה, תקשיבי, את מדברת על עצמך. נכון. את מדברת על זה שלך נלקח כאילו... בן משפחה קרוב. בן משפחה, גם אמרת לי מלפני כן, היה חשוב, חשוב לך להדגיש שגם בני המשפחה לפעמים צריכים עזרה. כי אומרת, דיברת על בעצם, על האובדן שלך, זה לא הוא בכלל. זה האובדן של כל הסביבה שלו, נכון? גם של הבני משפחה סביבה. אולי הוא מאושר. אז ככה מתהלך בן אדם מאושר? איך מתהלך בן אדם מאושר? הוא קצת מחייך? הוא קצת שמח? הוא לא שמח, הוא לא זה. את, למה, למה זה כל כך מתסכל אותך? את, באמת, הוא, הוא, זה באמת, זה מה משוכנן בחיים. עזבי אותו. אתה חי במשפחה שאתה רואה שאנשים קמלים סביבך בגלל המצב הזה, כי הם גם לא יודעים לגשת אליו. דבר שני, אתה, אוקיי, הוא יכול לחיות ככה, בסדר, אבל אתה לא רואה בן אדם זורח ושמח שחי לו את החיים. אתה רואה בן אדם שהוא בעצם מדוכא, לפעמים הוא לא אוכל וכמעט, וממש זה כבר מגיע לסכנה. והוא מרזה מאוד. זה בן אדם שאתה רואה שהוא סובל, והוא לא רוצה טיפול, והוא לא רוצה להיות מאובחן, והוא לא רוצה, ותעזבו אותי. אבל זוכר לא תקשיבי, את יודעת, אני mm. בכוונה נוגע בנקודה הזאת, כי אני חושב שאולי, את יודעת, בואי נלך, בוא, בואי נגיד לרגע, שאת ואני אולי טועים. אוקיי. Okay. כי אנחנו מדמיינים mm -hmm. מה זה בן אדם מאושר, ואיך בן אדם מאושר מרגיש. Mm -hmm. לך תשפוט בן אדם. נכון. שהעולם שלו הוא אחר משלנו, דרך התמודדות שלו לא שאנחנו, הוא לא כמו שלך, הוא לא כותב ספרים. ובכל אופן אנחנו שופטים אותו, אנחנו אומרים לו זה לא בסדר. אז הנה, אתה מלביש עליי עוד רגש אשמה. אז אולי באמת אני חושבת שהוא לא בסדר, וזה שכולם קמלים סביבו, והמשפחה שלו, וההורים שלו, וכל הזה, ושלא רואים אותו. אז באמת אנחנו לא בסדר, שאנחנו מרגישים שאנחנו רוצים שהוא יהיה בסדר, ושהוא יהיה כמו כולם, ושיהיה עם משפחה, ושיהיה עם ילדים, ושלא יהיה יחזור הביתה בלילה בחושך, וישב בבית חשוך כל הזמן, בלי להדליק את האור, ושהמקרר שלו ריק, ושה... כן, אולי באמת זה לא בסדר, אולי ככה הוא רוצה להיות. מה שאת אומרת לי, מה שאני מבין מה שאת אומרת לי, זה שאנחנו נעשה סיבוב, אנחנו נחזור לאשמה. אם לא עשינו כלום, בידע. אנחנו אשמים. נכון. אם אנחנו עושים הכל ולא, אנחנו אשמים. נכון. מה זה, מאיפה זה בא לך? וואי, אני מרגישה כמו אצל הפסיכולוג. כי זה, זה, זו שאלה שפסיכולוגים שואלים. מאיפה באה האשמה הזאת? מאיפה בא הרגש האשמה הזה? כל כך חריף. אולי איזה רגש של אחריות? או איזה רגש של... באנו לכאן, נולדנו פה, אנחנו פה לביקור קצר, אז בואו נעשה את הכי טוב שאפשר בשביל שיהיה לכולם טוב, ואם לא, אז מה המשמעות? אז למה? מה שאת עושה באנוש עוזר לך עם הרגשות האלה? מאוד, כי אני לאחרים עוזרת, אחרים מרימים את הטלפון, מבקשים עזרה. אני מקשיבה להם, אני מנרמלת את המצב שלהם, אני אומרת להם, אני מבינה כמה זה קשה, אני תומכת בהם. אומרת להם את האופציות, לאן הם יכולים לפנות, לאן הם יכולים ללכת. ובזה ש, שמישהו פונה אליך ומבקש את העזרה ואתה... כן אומר לו מילה, והוא מודה לך בסוף, ומאוד מודה לך, זה, זה עושה לי הרגישה מאוד טובה, כאילו, אוקיי, עזרתי... אתם מצליחים לא... לעזור. כן, שאפשר לעזור. לפחות למישהו את מצליחה. בדיוק, בדיוק, כן. אני כל כך שמח שיכולת לדבר על כל הדברים האלה, כי באמת אצל הרבה בני משפחה זה עולה בכל מיני צורות. ובהזדמנות זאת, מאוד להודות לך, זוהר, שבאת, וסיפרת ואמרת באומץ. על מה שעובר על בני המשפחה, מאחל לך בהצלחה, אני כמובן. אני באמת יושבת כאן ו ו ו ואומרת לעצמי, וואו, מה עשיתי מצד אחד. מצד שני, אני באמת יודעת שכמעט בכל משפחה יש את זה. וחייבים לדבר על זה וצריך לטפל בעצמכם. גם אם הוא לא רוצה טיפול, ואולי בסדר, אולי טוב לו, לא, ואם הוא לא מסכן את עצמו ואת הסביבה, אז שיישאר ככה. אבל אתם, אם אתם חיים בהרגשה של בלבול, של אשמה, תלכו אתם, תעשו משהו עם זה. אני כל כך מודה לך על המשפט הזה. שהוא נאמר גם מתוך הלב וגם הוא כל כך נכון. תודה. זהו הרביב, תודה רבה. תודה רבה. ציינתם <laughs> לצפות בעוד פרק של יד על הלב. האנשים המתארחים בסדרה אינם מטופליי. רובם קשורים לעמותת אנוש, העמותה הישראלית לבריאות הנפש. והם באו לספר את סיפורם כדי להפחית סטיגמה ולהעלות מודעות. אני מודה לכם על הצפייה.